אפילו לא משהו קצת. ראשי מפלגות גוש מתנגדי נתניהו קיימו לא פחות ממרתון שיחות בסוף השבוע, למגינת ליבם של היריבים. זה תלוי רק בבן אדם אחד, קוראים לו נפתלי בנט, עם שגאון גדלות, עם 6 מנדטים, מתחיל עם 7, עם 6 מנדטים שרוצה רוצה להיות ראש ממשלה. זה הונעת המאה במערכת הפוליטית. אני חושב שזה לא דמוקרטי, הוא אמר את זה בעצמו. והקשיים בעיקר סביב תפקידים, תיק המשפטים במחלוקת בין שר לשקד מהצד של בנט, לבין גנץ שדורש אותו לאחד מאנשיו, על תיק החינוך מתחרים מיכאלי והורוביץ מהצד של לפיד, וגם שאשא ביטון ממחנה בנט שר, גם תיק הפנים במחלוקת בין הצדדים. נתניהו מוכן להבעיר את כל הארץ הזו, כולל השטחים הפלסטינים, רק כדי שישאר במקומו. לפיד, בהתבטאות שלו היום בציוץ שלו, התחיל ליפול ככה בעיניים פקוחות לתוך המלכודת הזאת. אבל אירועי סוף השבוע באל-אקסה מגלים של הבעיה המרכזית אולי בכלל לא הגיעו במסע ומתן. היי המואססי והיי שורטה, בדל מה תחפר ותוקפר אל-אמן ואל-אמן ללמואטן, יעתדה על המוסלים פי באחד אל-אקסה שריף. طبيعي مش غريب على هاي الشرطه عودونا بعد شلبيت سييت مدينه اسرائيل لا تافشر لاليموت ليشتولل بتوخا وبتخ شلو لارغوني تيرور لايام عليها شطفو بوتنسيالي منصور عباس وديا مسجد الاقصى وكف ادم الزخوت שלנו עליו היא מוחלטת. התוקפנות נגד המתפללים בו מגונה ואינה מקובלת. حسيت הרבה لمان اسرائيل גם لمان המפלגה שלך. אתה מוכרח בשם ההיגיינה הפוליטית והחינוכית של המשטר הדמוקרטי לפנות את הכיסא. וגם אם בגוש מאמינים שהמאומות לא הונדסו בידי גורם פוליטי, הרי שהן עשויות לסכן את המסע ומתן, או למצער להמחיש את חילוקי הדעות. הם נבעדים כל הלבעד ען הסלאם, ען אחתרומן לדין. חפרדנה על המוקדסתנה, אם כאן האסלאמיה או המסיחיה, וחפרדנה על على ارضنا وعلى بيوتنا هي جريمه فكل يوم بدنا نركب مليون جريمه امنام كفي شبيرسم امش سليمان ماسود ادريشوت של رام لפיד وبنت ان ازرخيات بلواد وكللات ات رشوت وادات اطنيم والكلكله بكنيست بيتول خوك كامينيت وفيتارون ليشوبين بلتي موكرين بالنגב אבל كאת ندرش مع التنوع الاسلاميه גם גיבוי שבشتيקה לפילוט ישראלית בהר הבית, וזה עלול להיות כבר יותר מדי.